אנחנו רוצים לעבור לכיכר הבימה בתל אביב, שם נמצאים שמעון ריקלין וליטל שמש, ערב טוב לכם. אהלן, ערב טוב, פתיח ומתחילים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו כאן בכיכר הבימה, יום חמישי בערב, לקראת פרשת תולדות. ערב טוב לליטל שמש. ערב טוב, שמעון ריקלין. מה שלומך? איזה כיף להיות כאן איתך. נראה לי שאת מתחילה ליהנות פה מהקונספט. אני לא יכולה ליהנות יותר מדי, כי בשבוע הבא כבר תהיה כאן עירית לינור, אבל בסדר. אז את לא תוכלי להיות פה יותר? אני אהיה בתוכנית שלי בשש. טוב, עירית כמובן ברוכה הבאה, אבל את יודעת, אני נהנה מהזוגיות איתך. מה שלומך בימים אלה? אני בסדר גמור, מאחורינו מחממים מנועים, אתה שומע את הזמבורות? מחממים מנועים מי? תספרי לצופים שלנו. מעריכה שזה הדגלים השחורים שם, בעוד ערב של כיף. תראי, אם את מזכירה את הדגלים השחורים, בואו נדבר שנייה על האמירה של סדי לא יודע מימה, ועוד אחד, עוד אנשים שם, כשהם בעצם עומדים מאחורי ההשוואה בין נתניהו להיטלר. עכשיו צריך להבין, ההפגנה הזאת זה ההפגנה המרכזית ש... לא, זה לא, תכף. זה ההפגנה המרכזית שערוצי התקשורת מקדמים פה, כן? והאנשים האלה, הראשים שלה, המייצגים שלה, הדוברים שלה, משווים את בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל, להיטלר. מה נגיד? אגב, לא רק משווים אותו להיטלר, גם לא מתנצלים כשניתנת להם ההזדמנות. ממשיכים הלאה. ברעיונות בטלוויזיה לא מתנצלים. וזה האנשים שאחרי זה ערוצי התעמולה 1, 12 ו-13, מזמינים אליהם. אם אני יכול לקרוא פה, אני לא יודע אם את רוצה להצטרף אליי, אל תצפו בערוצים האלה ואל תשתפו פעולה עם כאלה ערוצים. בואו נעבור לערוץ הראשון, כי יש פה תוך כדי, למרות שהייתה החלטה של הכנסת לא לשנות את הסעיף בתפסים שמדבר על הורי אחד, כן. הורי שתיים, במקום אבא ואימא, כן? תסביר לצופים. כן, אז הייתה החלטה, אני אשמח אם ישימו את הציוץ הזה, או הנה. הנה, צחי דרבוש, בסדר, בוא נקרא. ליטל, בבקשה. כן, הוא כותב, שר הביטחון בני גנץ הנחה להחליף את אבא ואימא להורי אחד והורי שתיים בכל הטפסים במשרד הביטחון. מדובר במאות טפסים בכל אגפי המשרד שישונו בקרוב בהתאם להנחיה. יפה, עכשיו בוא נדבר על פרופורציה. צריכים להבין, זוגות, תינוקות לזוגות להט"בים, יש בסביבות 1,000-1,500 בערך, זה הסיפור. זוגות רגילים, ואני אגיד גם נורמליים, כי זה הרוב, זה הנורמה, כ-200,000. בשביל 1,000-1,500... אבל ריקלין, זה גם לא עניין של מספר, למה להיכנס לכל הפרוגרסיביות? את צודקת, זה הדבר השני שרציתי להגיד. הקטנונית הזאת, הורי אחד, הורי שתיים, לאן הגענו? אולי גם כל פעם שירצחו אישה, נגיד, הורי אחד רצח את הורי שתיים, הורי שתיים, הורי שלוש. כדי לא להיכנס למגדר. אגב, מה עושים עם סבא וסבתא? זה סבא אחד, סבא שלוש. עכשיו צריך להגיד, אני מוכן להיות טיפה ליברל, אין לי בעיה, מי שרוצה להוסיף למטה, לקרוא לעצמו הורי אחד, הורי שתיים, בסדר. בשביל זה לבטל את אבא ואמא, כל שיגעון שקורה בארצות הברית, השמאל שלנו מאמץ, השמאל החקיין. למה אני מתרגז מזה, ליטל? כי זה מגוחך, כי זה פשוט מגוחך, אין מילה אחרת. וצריך להזכיר, הכנסת דחתה את ההצעה הזאת, ניסן קורן וגנץ, עוקפים אותה, בואו נעבור לציוץ הבא. יש לנו עוד נושאים כמובן על סדר היום. אבל את לא מתעצבנת כמוני מזה. אני לא מתעצבנת, זה מגוחך בעיניי. זה שצהל, אגב, מתחיל להתעסק בטבעונות, האם צהל מספיק טבעוני, פחות טבעוני, מעלה סרטונים לטיק טוק, אתה יודע, זה אומר מה שאני. את צודקת, בואי נראה, זה גיום רוד עלינו קצת, בואי תקריא את זה. לימור סממיניאן דרש כותבת, וכמו תמיד, הימין נופל בפח, ביקור היסטורי של שר החוץ של בחריין, התקפות בסוריה נגד איראן, חיסונים מפייזר וממודרנה, אבל כולם מתמסרים להגיב על סרטון שוליים ומש שרתים בלי משים את האג'נדה היומית של יועצי התקשורת של כל אלו שמנסים לקבור את החדשות החשובות באמת. ואני אוסיף לימור היקרה ולהסיט נגד הימין, כי באמת אנחנו חושבים ודיברנו על זה שגם משפחות שקולות וגם השימוש בשואה צריך להיות מעל כל ויכוח פוליטי, כן. אבל הם יודעים מתי לבחור ולפתוח מהדורות עם זה ומתי להתעלם, והאמת יכול להיות שהיא צודקת קצת. ואני אוסיף ואגיד, מה תוסיפי ותגידי? שהמפגינים בבלפור צועקים, כל הזמן עושים שימוש ציני בזכרו של יוני נתניהו, זיכרונו לברכה. לא רק הם, אסף הראל. שיונתן גפן אמר, האח הלא נכון נהרג, אסף הראל עם המערכון הסטירי שלו, יוני מת, כששוב ושוב ושוב פוגעים במשפחות השכול, במשפחת נתניהו, משפחה שכולה, זה בסדר. ליטל, זה לא אותו הדבר. זה לא אותו הדבר, כן. בואי נעבור לציוץ הבא, ותכף נפנה לחנן המיור המצוין שפה מתחמם על הקווים, לא מחזיק את המיקרופון, אומנם, בבקשה, ליטל.
כן, הציוץ הבא של עמיחי שטיין, עוד שינוי במדיניות, רגע לפני שטראמפ עוזב את הבית הלבן, הממשל האמריקני החליט מוצרים שמגיעים מיהודה ושומרון ויסומנו החל מעתה תחת הכיתוב Made in Israel, וצריך להגיד, מייק פומפאו הגיע לכאן לביקור פרידה. נכון, מבקר ביקב פסגות שבשער בנימין, זה אזור תעשייה שנמצא כ-5-7 דקות נסיעה מירושלים, ביקור ראשון, ביקור ראשון של שר חוץ אמריקאי בהתנחלות, שאומר, הוא כותב שם בדברי הקדשה, אני מקווה שזה לא, גם לא הביקור האחרון. הוא בעצם, ליטל, אני רוצה להגיד לצופים שלנו, הוא מכיל סוג של ריבונות אמריקאית על המקום, הוא גם מדגיש. נכון. צריך להגיד את זה, ערבים שחיים בשטח C וייצאו, ואני בעד זה. גם עליהם יהיה כתוב Made in Israel. מבחינתי, כן. בסדר גמור. הוא גם היה הראשון שאמר שלמעשה הממשל האמריקאי אומר, מבחינתנו אלה לא התנחלויות, אלה ישובות, יישובים חוקיים. אוקיי, אנחנו סיימת, אנחנו נעבור עכשיו לפרופסור הגי לוין, אפידמיולוג ויושב ראש איגוד רפואי בריאות הציבור בישראל. ערב טוב לך. שלום שמעון, שלום ליטל. ערב טוב. אנחנו רוצים כבר להתקדם קדימה. כנראה שיהיו חיסונים בשלב כזה או אחר, ואנחנו יודעים ששר הבריאות יולי אדלשטיין חושב, רוצה לנסות להעביר חקיקה שתחייב חיסון של כל אזרחי המדינה, ואתה מתנגד לזה. אני לא יודע אם הוא מתכוון לקדם כזאת חקיקה, אני מבין שבתקשורת היה קצת עיוות של הדברים שלו. קודם כל, בוודאי שצריך, כפי שאמר בפתח המהדורה שלכם, פרופסור חזי לוי, לפצות אנשים שיש להם תופעות שקשורות או לא קשורות לחיסונים, כדי להבטיח את אמון הציבור בחיסונים. אז בסך הכל זה להוסיף את החיסונים לחוק נפגעי חיסון. בוודאי שצריך, וצריך היה לעשות זה לפני הקורונה, להעביר את חוק עידוד ההתחסנות בישראל, שעבר בכנסת ה-20, למיטב זיכרוני, בקריאה ראשונה, ברוב מוחלט, וזה אומר עידוד התחסנות. האסטרטגיות של בריאות הציבור זה אפשור, גישור, סינגור, כלומר, לעודד ולסייע לאנשים. אתה אבל, פרופסור לוין, אתה מבין את החשש של חלק גדול מהציבור הישראלי בעובדה שמה שנקרא ייצרו את החיסון הזה מהר מדי והם חוששים מתופעות הלוואי שהם עוד לא יודעים מה הם יביאו איתו? אני בהחלט מבין את החשש. אני חושב שאנחנו כולנו צריכים להיות ערים וגם להיות ביקורתיים, לבדוק לעומק, כפי שאנחנו עושים עבור כל תרופה ועבור כל חיסון, לבדוק לעומק גם את היעילות וגם את הבטיחות, לא לקבל רק הצהרות של החברות, אלא לבדוק את הדברים בצורה מדעית מבוססת, לפעול יחד עם הציבור בצורה שקופה ומקצועית. כאשר נעשה את הדבר הזה, נוכל לראות למי החיסון הכי מתאים ומתי הוא הכי מתאים, ואז נוכל לפעול יחד עם הציבור כדי להגיע לכיסוי חיסוני גבוה. זאת הדרך של בריאות הציבור, לא לעשות דברים בכפייה ובהסתר, אלא לעשות דברים באופן מקצועי ובשיתוף פעולה. ואני משוכנע שאם אנחנו נלך בדרך הזאת, גם בחיסונים, ואני חייב להגיד, גם בדרכים האחרות של מניעת הדבקה בקורונה, גם בנושא של מסכות, גם בנושא של הצעדים לריחוק הפיזי, אם אנחנו נפעל עם הציבור, אנחנו נצליח הרבה יותר מאשר כשאנחנו מנסים לעשות דברים בכפייה, כי כפייה זאת לא הדרך לקדם בריאות. תגיד לי, פרופסור לוין, אם אנחנו עולים על גבעה ומסתכלים לאופק, אתה באופק רואה את סוף עידן הקורונה, יש חיסונים שונים, אולי נקבל קוקטייל של חיסונים, אולי לא, ואנחנו עוברים את זה עוד חצי שנה. זו אמירה נכונה בעיניך? אני חושב שאתה שואל את השאלה מאוד נכונה, להסתכל אל האופק. כשאני מסתכל אל האופק, אני רואה שהמגפה הזאת תחלוף. היא לא איום קיומי על מדינת ישראל ולא על האנושות. אבל אני רואה שאחרי המגפה אנחנו נשאר עם המשבר הפוליטי, אנחנו נשאר עם האימותים בין אוכלוסיות שונות בארץ ובעולם, אנחנו נשאר עם המיתון הכלכלי והנזקים של משבר הקורונה, ואנחנו נשאר עם משבר האקלים, שהוא כן מהווה איום על האנושות, ואנחנו צריכים ללמוד את הלקח מהמגפה הזאת, שאנחנו קצת נרדמנו בשמירה האנושות, ואנחנו צריכים הרבה יותר לשים לב לבריאות שלנו, הרבה יותר לשים לב לסביבה שלנו, ולראות איך אנחנו מייצרים מציאות שבה הילדים והנכדים שלנו יוכלו לחיות. לצערי, אם אנחנו לא נפיק את הלקח הזה ממשבר הקורונה, אנחנו בהחלט ניצבים בפני איומים גדולים יותר מהקורונה. רגע, אני אפשר להרחיב את האייטם הזה וגם לדבר על התגליות כתוצאה מחיסוני ה-RNA, אבל למה שאלתי אותך את השאלה המקדימה? כי אם אנחנו רואים באופק את סיום הקורונה,
אולי צריך קצת להירגע עם העניין של הסגרים, ולתת עכשיו יותר משקל לעסקים שהם בבעיה כלכלית, ולאנשים שיש להם בעיות, אני אגיד את זה, נפשיות, וקצת לרווח, קצת להיות יותר, פחות טייט מה שנקרא. מה אתה אומר? אני חושב שבלי תלות בחיסונים, אבל גם החיסונים הם בהחלט אור בקצה המנהרה, אנחנו חייבים, ואתה בדיוק צודק, אנחנו חייבים גם בתוך המגפה לאזן, כי הנזק הנפשי והנזק מהיעדר הפעילות גופנית והחברתית יכול להיות חמור יותר מאשר נזקי נגיף הקורונה. לכן אני באמת שלא מבין למה מונעים עכשיו פעילות של תנועות הנוער, אם זה בני עקיבא ואם זה הצופים ואם זה כל תנועת נוער אחרת, באוויר הפתוח. זה פעילות בסיכון שהוא קלוש ביותר, אבל התועלת לילדים היא אדירה. אנחנו חייבים את האיזון הנכון הזה, לא מתוך זלזול בנגיף, המגפה היא אמיתית ואנשים ימותו, אבל מתוך הבנה שהמשבר הוא לא רק המשבר של ההדבקות בקורונה, אלא גם המשבר של הנזקים החברתיים, כלכליים ובריאותיים. ולצערי, ואני נמצא בחדרי הדיונים, כולל בפגישות עם ראש הממשלה, לא מציגים את הנתונים בצורה מאוזנת. אנחנו רק מסתכלים על מספר הנדבקים, אנחנו לא סופרים את הילדים שלא לומדים בבתי הספר, לא סופרים את העסקים שקורסים, לא סופרים את המובטלים, וחייבים לעשות את זה כדי לקבל תמונה יותר מאוזנת. יחד עם זהירות והדבקות, אנחנו צריכים לדאוג לציבור. בהחלט. פרופסור חגי לוין, תודה רבה לך, נעמת לנו מאוד. תודה. ליטל, רצית להגיד מילה? תודה, ערב טוב. ערב טוב. רציתי לדבר איתך, שמעון, על העובדה שהיום פרסמו שגם אוקספורד, הבריטים, מתקדמים בעצם בחיסון. נכון, אסטרזי, משהו. כן, והם משחררים נתונים, אומרים 100% מהנבדקים ללא תופעות לוואי. עכשיו, נהיה נורא מצחיק, כי אתה יכול הרי לנווט את תוצאות הניסוי איך שבא לך. בסופו של דבר, קצת מלחיץ. בסופו של דבר, זה, אנחנו נמצאים בעידן שבו בעלי החברות חייבים את הדיווחים שלהם לבעלי המניות ולמשקיעים ולא לבעלי העניין, שזה הציבור. ואחד הדברים שיכולים לשנות טיפה את התרבות המערבית, סליחה על הגלישה, זה קצת יותר מחויבות לבעלי העניין, שזה כולנו, נכון. וקצת פחות לבעלי המניות. ערב טוב לחנן עמיור. ערב טוב. פרספקטיבה. כן. מה שתומך? בסדר. הסתפרת ושברת סגר, אה? לא. על מה אנחנו רוצים לדבר? על העוקב. אנחנו רוצים לדבר על ה... רציתי לעשות לך טיזינג. על הלוחה. הפחות אבל תפגין מעקב אחרי המצב. בכוונה, רציתי שתתפרץ אליי, כאילו, ותופתע. דיברנו לפני זה. כן. ולמרות זה, אתה כאילו מופתע, כאילו לא דיברנו, אבל בסדר. כן, חנן. אני רוצה להעיר את תשומת לב הציבור למהלך שקוף, אבל מאוד יעיל וגם מאוד מסוכן של לוחמה פסיכולוגית, מהלך קלאסי של לוחמה פסיכולוגית של התקשורת על הציבור. אנחנו עסוקים פה כבר למעלה מ-24 שעות, בזעזוע טהרני ומקודש ומזויף מהחמום מוח האלמוני הזה בקיסריה. רגע, צריך להגיד, אנחנו כמובן מסתייגים מדברים כאלה, כמובן, משפחת האש, כל ומעל הכל. תן לי להסביר. שהם כמובן בזויים ומבישים ולא במקומם. בוודאי, זה בכלל מובן מאליו, אבל מה הקטע? הקטע הוא שהבחור בעצמו, שאף אחד לא מכיר אותו, התנצל. בהזדמנות הראשונה הוא אמר, נסחפתי, אני מתחרט, אני לא עומד מאחורי הדברים האלו. אבל עדיין, התקשורת מנתבת את השיח להתעסק בו. אדם אלמוני שצעק צעקה, צעקות מגעילות, אין לך שאלה, ראויות לכל גנאי, גונו מיד על ידי, מראש הממשלה ועד אחרון האנשים שלכאורה בשמם נצעקו הצעקות האלו, ועדיין כל הכותרות וכל הקשבתי להם הרבה, עוסקות באיש הזה. למה? מהדורות חדשות פתחו בידיעה הזו. בוודאי. למה, חנן? למה? כדי שבמה לא נעסוק? בבחריין, בביקור בבחריין. בביקור בבחריין. ראינו את זה בציוץ של לימור סממיאן דרש. בחדשות הטובות שיש פה. עכשיו, זה לא רק שלא נעסוק בחדשות הטובות, אלא שנשתמש בקומץ מפגינים הקיצוניים האלה כדי לנגח בראש הממשלה נתניהו. ואת כל הימים. ובכל פעם היה כתוב, תומכי נתניהו מפגינים מחוץ. תומכי נתניהו, בעצם כל תומכי נתניהו, כל מי שהוא תומך נתניהו, הפגין נגד משפחת פרקש, שאני אומר היקרה, ותקף אותם, כי אנחנו תומכי נתניהו. כן, זאת הייתה הדרך. אוקיי, אבל תמשיך את התזה. אז מה שאני אומר זה שבאמצעות הכלי שלהם, שהוא הפריימינג, המסגור של הסיפור. זו המילה. כן? הפריימינג. כן, הם פשוט קובעים על מה אנחנו נדבר וממה אנחנו נזדעזע, על אף שזה שולי, זה שולי מכל בחינה, מכל בחינה זה שולי. ובכל זאת זה מה שקורה. תגיד, הם מתכננים את זה? עכשיו, זה לא דבר, זה דבר שיש לו היסטוריה. רגע, חנן, הם מתכננים את זה? מישהו, הרי אין מועצה סודית של זקני השמאל או ערוצי התעמולה
שיושבת ביחד ואומרת, בוא נעשה את ההסתה הזו, לא, ואת המסגור, את הפריימינג הלא נכון. אבל האנשים שיושבים בקונטרול וקובעים את הליינאפ, וקובעים על מה נדבר, וקובעים מה יזעזע אותנו, זה אנשים שהסנסורים שלהם מכוונים כדי להעצים את האפקטים של הדברים בכוונה. האלה. אבל אני דווקא חייבת לשאול אותך, חנן, מהזווית השנייה. עכשיו, זה עוזר להם. רגע, שנייה, שנייה. אני בטוח שאת חייבת? אני לא בטוח שאת חייבת. לא, לא מהזווית השנייה, אלא לשאול אותך, למה בטוויטר גם אנשי ימין היה דחוף להם לצייץ ולומר, אנחנו מתנערים. קודם כל, כי זה באמת דבר שאתה לא רוצה שיהיה חלק. אבל זה לא משחק? זה לא ציונות דתית. ליטל אומרת בעדינות, ואני אגיד זה, האם חלק מהציונות הדתית לא משחקת פה משחק יחד? תשמע, לא. שהיא מקבלת את התכתיב של סדר היום הזה? למה אני צריך לרוץ לגנות את זה? מה, אם אני מגנה את זה, אפילו אני עשיתי את זה טיפה בתחילת השידור, כאילו מישהו מאיתנו עולה על דעתו שמישהו יותר חושב להגיד מילה רע על משפחת השכול. בקיצור, אתם שואלים את השאלה, למה הם בחיים לא יגנו את סדי בן שטרי? נכון, את סדי בן שטרי שישבה להיטלר? כן, כן. כמעט אף אחד לא מגנה? כן. לא, לא. היום היה קצת מעניין. אבל אנחנו, אז אני לא חושב שאנחנו צריכים לרדת לרמה שלהם. אני לא חושב שאנחנו צריכים למדוד את ההתנהגות שלנו על פי ההתנהגות שלהם. אם הדברים שנאמרו הם מגונים, והם אכן מגונים, אז צריך לגנות את זה. אבל גם לא צריך להתעכל על זה. חנן, תרשה לי משפט. יש משהו בהתנצלות הזו, בהצטרפות למקהלה, שאומר, אנחנו זה לא הם. יש ימין כזה ויש ימין כזה. את חושבת, את שואלת אותי אם אני... לא, לא, אבל חנן, רגע, במקום להגיד, מדובר בקומץ, בקומץ קיצוני, שאין לו שום קשר לאנשי ימין או לתומכי נתניהו, כשכל אחד מגיע ומתנצל ואומר, אני לא ככה, אתה רק נותן לזה עוד כוח. תראי, אנחנו מדברים... וחבל שאתה נותן לזה כוח. אנחנו מדברים על... אנחנו מדברים על דיון של יותר מ-25 שנה. הרי אנחנו... הרי אותן שיחות היו על רצח רבין. גם אז היה קומץ שצעק מוות לרבין, או אני לא יודע מה שצעקו שם, או הניף תמונות שלו במדים נאציים, וגם אז היינו צריכים לגנות ולהתנער וזה. זה לופ משעמם. לא, אתה יודע למה זה חשוב? זה לופ משעמם. תן לי להשחיל עכשיו משפט, כן. בסדר? יש פה ויכוח מאוד חשוב, כי למשל אנשים כמוני טוענים שיש פה היום מיעוט, ואפילו הייתי אומר מיעוט קיצוני, שבאמצעות מוסדות שולט ברוב הישראלי. גילית את אמריקה. אוקיי, חכה. אני אגיד למה הדיון הזה חשוב. אני טוען שהרבה פעמים אנשים מהימין, למה אני הרבה פעמים בטוויטר או קורא לאנשים עבדים, משרתים, עבדים, משרתים? כי בלי שיתוף הפעולה של אותו רוב שנכנס לטירות האלה, המשפטיות, הצבאיות, התקשורתיות, הכלכליות, זה, הם לא יכולים לשלוט בנו. ולכן מה שהיא מדברת לי, בעיניי מאוד חשוב, יש לחלק מאיתנו תודעה של עבדים, של משרתים, שהם מייצגים את האמת. זה סדר היום, ואם זה האמת וסדר היום, אני חייב להתנצל. וזה לצערי הרב קורה יותר מדי בציונות הדתית, ואני אגיד את זה בצורה בוטה, ופחות מדי בציבור המזרחי, שפחות רילייט, הוא פחות מרגיש צורך להראות את עצמו, להתחכך, עם האליטה האשכנזית. אני מסכימה עם שיר. מה אתה אומר? זאת שאלה פוליטית, אני לא... זה לא שאלה פוליטית. זאת לא שאלה תקשורית. שאלה סוציולוגית. וסוציולוגית. שאלה פילוסופית. פילוסופית. יוזף קראוס. וסוציולוגית. וגם סוציולוגית. מה שאני אומר. וגם רוחנית. נשבר, נפלת. זה לא חרוז. ואפילו היסטורית. מה שאני אומר, זה ש... מה שאני אומר, בוא תנחת שנייה, כן? מה שאני אומר, זה שאנחנו... אי אפשר ככה. ניטל, יש לקטע של... בילו איזה משהו לשתות מים, תרגיע את הבן אדם. נו, כן, קדימה, אנחנו לתוך החולצה. זה מה שיפה בשמעון, הוא נוגח בך ואז הוא נרגע. לא, הכל באהבה, כן, חנן. איך עזלת אלה בכלל? אנחנו צריכים להבין. אתה בעצם מכוון את הדיון ל... אני מסתכל על עומק העניין, באמת. לכך שעלינו להפסיק לצרוך את התקשורת הזאת ולייצר אלטרנטיבה. לסמן אותה, להגיד היא אויבת שלנו. לייצר אלטרנטיבה, לייבש אותם שהרי הם תלויים בקהל שלנו. נכון, נכון. הרי בלעדינו אין להם זכות קיום, בלעדינו אנחנו הצרכני תקשורת. אין הצגה על הבמה אם אין קהל. לשם אתה מכוון את זה. נכון. אני אומר ש... זה קשה, אנחנו הרי יודעים כמה קשה לשנות נכון, רגלי צפייה, כן? אבל התפקיד שלנו הוא כל הזמן, ללא לאות, כל נושא שעובר, שעולה על סדר היום. היום זה הפריימינג שהם עושים לפרחח הזה מזה, אתמול זה היה, אני לא זוכר מה, מחר זה יהיה דבר חדש. וגם לחזק את ערוץ 20, חנן. התפקיד שלנו. וגם כל אחד מאיתנו, לא רק ערוץ 20, גם מקור ראשון, גם גלי ישראל, לחזק את כל הערוצים האלטרנטיביים. התפקיד שלנו
הוא להכין את הקרקע לשינוי הזה, ועל ידי כך שאנחנו התחיל. נלמד את הציבור איך עובדים עליו, נסב את תשומת ליבו, ניתן לו את הכלים. זה יכול אותך. יפה. חנן עמיור, תודה רבה. אפילו שאתה מגוש הציון. תודה רבה לך, תודה. לא, אפילו אני מת על גוש הציון, זה סתם היה. מת על הגוש. כן, כן. איך אתה הולך עם חולצה כזאת מהגוש? בשביל זה, אני מחליף בגדים באוטו. איתן, תוציא אותנו לפרסומות מוסי קווסטרי. הפסקת פרסומות קצרה, ריקלי, נירגע פה בינתיים, כבר חוזרים. עזרתם עלינו, ליטל נרגעת? אתה הצלחת להירגע, אז אני נרגעתי. יפה, גילה צבי, כיתונה ישראל היום ערב טוב. היי, מה נשמע? תשמע, כל העולם עכשיו מסתכל במפות ומחפש את מחוז וויין? שנמצא במישיגן. זה לא כזה... מה זה? שמילת מישיגן כמובן הצפונית. העיר דטרויד בתוך וויין. דטרויד בתוך וויין? כן, זה לא איזה מחוז קטנצ'ית ומסכן. על האגמים הגדולים? כן, זה מחוז מאוד גדול, הכי גדול במישיגן, נראה לי מקום 19 בארצות הברית. למה אנחנו מדברים עליו? כי בעצם המחוז וויין, מה שנקרא בלעדיו, בלעדי מחוז וויין, אז טראמפ מנצח. אם מחוז וויין, ביידן מנצח ביותר מ-150,000. אלקטורים. כן, כן. והעניין הוא שבעצם בגלל שכרגע הוועדת בחירות, יש מה שנקרא הליך שבעצם צריך לאשר את הוועדת בחירות. הוועדת בחירות צריכה לאשר את התוצאות. וחלק מהאנשים באו ואמרו... והיה אישור, כן? זה בעצם מורכב גם מנציגים דמוקרטיים וגם רפובליקנים. ועכשיו הלילה, שניים הרפובליקנים, בעצם היו דיווחים שהרפובליקנים לא מאשרים, ואחרי זה אמרו שהם כן מאשרים, ועכשיו הם בעצם חוזרים בהם ומספרים... כי אומרים שאימו עליהם. כן, עכשיו זה לא, הם לא אומרים שזו דרמה, זו דרמה של ממש, צריך לומר. זו דרמה של ממש, הם לא אומרים את זה סתם בתקשורת, אלא באמת בתצהירים רשמיים, שמה שנקרא אם אתה משקר, אז אתה חשוף לסנקציות פליליות, ובעצם אמורים, אפילו עלינו לחץ, עשו עלינו מניפולציות, אימו עלינו ועל המשפחות שלנו, יש גם וידאו של אחד הנציגים הדמוקרטיים, בעצם רואים איך הוא מאיים על המשפחה של אחד מהם, לא מאיים על החיים, אבל אומר, הילדים שלך יגיעו... יש לזה הוכחות. כן, אני ראיתי שהוא עשה את זה, הוא עלה באיזה סטורי או משהו כזה, שהוא מראה שם בעצם איך הילדים שלך יגיעו לבית ספר, שהם יראו את מה הם הולכים על איזה טיקט הם הולכים. בדטרויד יש אוכלוסייה שחורה מאוד גדולה, הם הולכים על הטיקט, אתם גזענים, אתם אומרים אוי נו זה מעייף. תשמע, זה לא מעייף, רגע אני רק רוצה להתקן שנייה, שעכשיו מתכנסים, תכף תהיה מסיבת עיתונאים, נדמה לי אני חושב שהיא עכשיו, היא ממש עכשיו, אנחנו כמובן נעדכן. צריך גם לומר שהם אמרו את הדברים האלה תחת שבועה, כשבארצות הברית זה מאוד רציני. כן, זה תצהיר רשמי. תצהיר תחת שבועה. כן, זה תצהיר רשמי. עכשיו, בעצם מה קורה? אני ראיתי בכל מיני ראיונים... אנחנו רואים בשידור חי את מסיבת העיתונאים. זהו, זה ג'וליאני. טוב, זה ג'וליאני שהיה ראש עיריית ניו יורק, והוא אומר, טראמפ אומר בעצמו, יש לנו נתיב אפשרי וברור לניצחון, זה אותו מסדרון שר שעוד דיברנו עליו לפני הבחירות. תגיד לי, גלעד, אנחנו קצת עזועים, כי בערוצי התעמולה לא מתייחסים לזה, או ש... יש פה באמת סיפור רציני. לא, קודם כל, תראה, שני דברים. א', אנחנו כל הזמן אומרים שרוב מוחלט של הסיכויים שביידן יהיה נשיא, אוקיי? זה ברור ל... כי גם אם מישיגן נופלת, עדיין לביידן יש רוב. מה שנקרא, אני עכשיו ראיתי רעיון עם אלן דרסוביץ, שהוא אומר, צריך באמת איזו שערה מושלמת כדי שטראמפ יהיה נשיא. כן, כל מיני טקטיקות, צריך בתי משפט, ובאמת עניין גם של מושלים, הרי זה דברים ש... עוד חודש, צריך להגיד שיש עוד חודש לערער על כל התוצאות. יש אפילו קצת פחות ב-14 בדצמבר, האלקטורים אמורים... והנשיא טראמפ לא מאבד תקווה, הוא ממשיך לצייץ לאורך כל הדרך, הניצחון אצלנו, אנחנו ננצח, הוא לא מאבד תקווה, ומקודם דיברנו על סידני פאוול, העורך הדין של טראמפ, שהייתה גם של מייקל פלין, לא פריירית בכלל, היא באמת מדברת בצורה מאוד מאוד החלטית, היא אומרת, אנחנו, טראמפ ניצח בענק, עבדו עלינו, אני מתה כבר משתוקקת להציג את הראיות בפני הבית כמה משפט. כמה השמאל נלחץ מהסיפור הזה בארצות הברית? אני חושב... כי בישראל אני רואה שהם בלחץ, אני לא יודע למה, אבל למה בארצות הברית? אני חושב שההשתקה, ג'וליאני אמר, אני לא מצליח להבקיע את המסך, אני לא מצליח שישמעו אותי. אין בעיה, אל תסכימו, תגידו שזה שטויות, האמת שכן יש בעיה. איזה מין תקשורת, אתה לא סקרן? אנשים אומרים בתצהירים שראו שיבושים, שראו דברים לא תקינים, זה לא מעניין אותך? השאלה באמת, שימון, עד כמה, גם אם יעשו ספירה מחודשת, עד כמה זה יצליח להזיז את המטוטלת לכאן או לכאן? לא, העניין זה לא ספירות מחודשות, העניין זה באמת, זה למשל להביא את הצדק על כנו. לא, זה גם להרער על כמות, אם היא אומרת למשל, לסיני פאוול מדברת על התוכנה, בעצם על התוכנה של ההצבעה,
כן? וגם על התוכנה שסופרת, שבעצם היא פתוחה בעצם להונאה, שאפשר להיכנס אליה, שאפשר לשנות דברים דרך האינטרנט, אנחנו לא יודעים אם זה נכון. אם הדברים האלה, אם היא מציגה הוכחות, אז אין שום משמעות לתוצאות שאנחנו רואים כרגע. תראו, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, דונלד טראמפ הוא אדם באמת אישיות יוצאת דופן. אבל זה חשוב שהוא עושה את המאבק הזה. ברור. זה חשוב שהוא עושה את המאבק הזה, וזה חשוב שיראו שאם אתם רוצים לגנוב בחירות, אני לא יודע אם זה מה שקרה, אם אתם רוצים לגנוב בחירות, זה לא משהו שיעבור בשתיקה. זה לא משהו שיוותרו, ואני מאוד מעצמם לראות אנשי ימין, גם בארץ וגם בארצות הברית, שאומרים, די, עזוב, תוותר. זה התרחיש הזה של בתי משפט, דיברו עליו גם לפני הבחירות, גם השמאל דיבר שזה תרחיש אפשרי. זה חשוב לא לוותר, כי אנחנו בבחירות הקרובות, יש סיכוי שנחווה פה את אותו דבר בישראל. גלעד צביק, ישראל היום. תודה רבה. נעמת לנו מאוד, תודה רבה. גם לי. לאן אנחנו הולכים עכשיו? עכשיו הולכים לפרסומות קצרות, כבר חוזרים. חזרתם אלינו לכיכר רבין, נמצאת לנו דוקטור רונית דרור, עובדת סוציאלית וחוקרת אלימות כלכלית. אבל לפני שנתחיל את הרעיון, היא אמרה לי משפט יפה. אוקיי. היא מזד לי, הם אידיאליסטים, היא אמרה לי, אתה לא תקשורת אלטרנטיבית, ערוץ 20 זה לא תקשורת אלטרנטיבית, זה תקשורת. אמרתי, למה אתה קורא לעצמך ככה? בסדר, היא ישר מתחילה, היא גם פוליטיקאית. אוקיי. טוב, אנחנו אתמול דיברנו פה עם מישהו לגבי חוק אלימות הכלכלית. היא הייתה מאוד בעד, יצאתי קצת שוביניסט. אני צריך קצת עזרה. לא, אבל צריך להסביר, חוק אלימות כלכלית, אנחנו מדברים על נשים מוכות שחלה עליהן גם אלימות כלכלית. לא, לא, לא דווקא מוכות. רגע. דיון אתמול בוועדת חוקה. ניתן, זה לא קשור למוכות. רגע. הרבה פעמים זה מגיע גם עם אלימות. רגע, אני חוקרת תחום אלימות בין בני זוג, לאו דווקא אלימות כלכלית, ולכן זה לאו דווקא באמת נשים מוכות, זה יכול בהחלט להיות, האלימות הכלכלית יכולה להתלוות עם עוד סוגים של אלימות, כמו אלימות פיזית, כמו אלימות מילולית. יש כל מיני סוגי אלימות, ולפעמים חלק... כתבת מאמר נדמה לי בישראל היום, שבה את אומרת שחוק הזה לא רק שלא מועיל, הוא מזיק, הצופים לא אוהבים שאני קוטע את המרואיינים שלי, אני עכשיו שותק, תסבירי. זה לא, זה באמת חוק, קודם כל אולי נתחיל מזה שכל סוג של אלימות היא דבר נוראי, היא דבר מזעזע ומגונה ואין שום ויכוח שצריך לטפל בזה. יחד עם זאת, החוק הזה זה חוק שבסופו של יום ייכנס לתוך חייהם הפרטיים, הזוגיים, המשפחתיים של המשפחה ויתערב שם בהחלטות שייתכן והם הוחלטו נגיד על ידי בני הזוג בעבר, ועכשיו בהליכי גירושים האישה מתחרטת, האישה מחליטה שאולי התעללו בה והיא יכולה להגיע לבית המשפט. יגידו, מישהו מתעלל באישה, אין לסעד. אבל ישנם סעדים. כרגע יש לנו מספר סעדים, חוק הסכם המון, יש הרבה מאוד, יש סעדים בהליכי... אבל המדינה מתערבת כשיש ויכוחים על מזונות, כן או לא, בתי דין לענייני משפחה, כבר היום המדינה מתערבת. מה שחשוב זה לא רק שהמדינה מתערבת, יש החוק הזה שהוצע בתחילה על ידי מספר חברי כנסת, ועכשיו קרן ברק לקחה אותו וכתבה לו הקדמה שמתארת ברמה הכי, איך אני אקרא לזה, אולי אפילו, אני לא יודעת אם היא חוקית, שזה מדובר שהוא, בחוק שהוא בעד נשים, זה לא, זה הרי כן. קודם כל לא ייתכן. חוק צריך להיות שוויוני לכולם. יחד עם זאת, כשאנחנו הולכים ופורסים ובודקים את החוק הזה, מדובר על סנקציות, כן? אתמול התראיינתי בנושא הזה בערוץ אחר, כן. מול יואב סגלוביץ' שטען שאין סנקציות בחוק והוא קרא את החוק. אז אני מודיעה לו. תפני אותנו, איפה? תסבירי איפה? בתוך החוק, סנקציות? בתוך החוק יש... חוק? בתוך חוק האלימות הכלכלית המוצע, יש סנקציות של עד שנתיים אם הגבר לא בעצם מבצע את מה שבית המשפט דרש ממנו. אז אני מציעה למי שכתב או מתיימר להגיד שהוא כתב את החוק, שילך ויקרא את החוק שהוא כתב. ויבדוק את עצמו. כי המצב הזה רק יגרום לזה שיפקקו את בתי המשפט לענייני משפחה, שגם ככה עמוסים, שגם ככה במצוקה איומה, ומי שיסבול מהדבר הזה זה זוגות שיילחמו במשך. אני חייבת להגיד, הדבר הכי חשוב, הדבר הכי חשוב, המלחמות האלה יימשכו הרבה מאוד שנים על הגב של מי? של הילדים. בוא נשמע, ליטל רוצה, היא יש לה דעה קצת שונה, בוא נשמע. אין בעיה. אני אומרת, את מדברת על הילדים, אבל בואי ניתן קונטרה וגם נסביר לצופים שלנו מה זה אומר אלימות כלכלית. אלימות כלכלית זה בעל שהרבה פעמים
גורם לאישה, חותם על צ'קים בשמה, מכניס אותה להוצאות לפועל, רושם על שמה משכנתאות בלי שהיא בכלל ידעה. זה עבירה חוקית? זה עבירה פלילית. אני אומרת, הדברים האלה, לא נותן לה לצאת לעבוד במשך שנים. רגע, תנו לי לסיים. לא נותן לה לצאת לעבוד במשך שנים כדי שהיא לא תוכל לעמוד בזכות עצמה כלכלית ולא תעזוב אותו ממקום של שליטה, ממקום של שליטה על האישה הזאת, אלימות כלכלית. אז יש את בית המשפט גם לבין לחדר המיטות של הזוג? אני אומרת, ריקלין, יש פה דברים הרבה הרבה יותר חמורים. אבל אין ויכוח. יש פה פותרים אותם. אין ויכוח. אין ויכוח. הדבר יד ביד, בכפיפה אחת עם אלימות. ליטל, את צודקת. ליטל, את צודקת. הדבר הזה, עוד פעם, כרגע הוא נמצא גם בסד של הערוץ הפלילי מצד אחד. מצד שני, אותו דבר קורה ולא פחות גם נגד גברים. 95% פלוס מדרי הרחוב זה גברים גרושים שרוששו מכלכלתם. כמה גברים מתאבדים בשנה? כן, בוא נגיד גם את זה, בתוך מלחמות. רגע, ליטל, את חייבת לי להגיד. ליטל עכשיו כועסת, כי אנחנו הולכים להביא להפוכה. לא, למה זה מאוד חשוב מה שהזמנתם אותי לכאן? כי בשאר הערוצים האחרים מזמינים בהחלט נשים שמדברות כמו ליטל. לא, תביאי את הנתון, אני אשתי להגיד את זה. אני בהחלט אגיד, הנתון הוא ש... בין 70 ל-100 אבות בהליכי גירושים מתאבדים בשנה במדינת ישראל. זה המספר. כל שנה. אז אני יכולה להגיד לך שאני... לא מזעזע? המספר הוא נורא. בוא ניתן לליטל. נורא היום. בוא ניתן. כן, ליטל. יותר, קחי את הכל. הכותרת שפורסמה של 200 גירושים מתאבדים בשנה. זה לא נכון. זה לא נכון, למה? זה לא נכון. כי יכול להיות גם מישהו גרוש בן 50 שהתגרש לפני 30 שנה, אז האם הוא בסטטיסטיקה של גירושים? לא, אז היא דיברה על השביל. וצריך לומר, יותר נשים גרושות מתאבדות מנשים נשואות, אוקיי? מי מתאבד יותר, נשים או גברים? תראו לה כמה ליטל מתוחכמת. לא, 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 לא. היא למדה את זה מי... רגע, תן לי לסיים, תן לי לסיים. מי מתאבד יותר? ריקלין, תן לי לסיים. קחי, תעני. גברים באופן אמפירי, אגב, זה לא בריא לדבר על התאבדויות בטלוויזיה, אבל גברים באופן אמפירי מתאבדים יותר מנשים, רגע. גברים, לגברים יותר קל, רגע, ניסיונות ההתאבדות הרבה יותר גבוהים אצל נשים, ותקשיבו לי, לגברים אבל מי מתאבד יותר בסוף? כי ברמה הפיזית לגברים יותר. אני יכולה לתת את הנתונים הנכונים. אני יכולה לתת. אבל מי מתאבד יותר? אני יכולה. גברים מצליחים, ונשים פחות, בסדר? לא, לא, רגע, זה לא... אני גם סופלים. ריקלין, אני חקרתי את זה. זה לא כזה מדויק, זה לא מדויק, כי זה כן חשוב להגיד את הנתונים הנכונים. גברים מתאבדים יותר מנשים פי חמש, והנתון שהרב נתן, וקראנו אותו כנראה שתינו, זה שקרוב ל-300 גברים מתאבדים בשנה, ומדובר פה על גברים בכלל, לאו דווקא גרושים ולאו דווקא בהליכי גירושים, אבל בהליכי גירושים, בסביבות 70, בין 70 ל-100 אבות מתאבדים, ילדים נשארים פה יתומים במספרים עצומים. עכשיו, ניסיונות התאבדות, נכון, נכון, נשים מנסות יותר להתאבד. לנשים, זה גם סעד שצריך להגיד אותו, לנשים יש קרוב ל-1,000 עמותות של נשים שמסייעות, שעוזרות לגברים, הן עמותה אחת, ולו אחת שמתוקצבת על ידי המדינה בשקל אחד. זה מחפיר, זה פשע נגד בני אדם. סליחה שאני אומרת את זה, וזה לא עוזר לנשים. והיום יום הגבר הבינלאומי. היום יום הגבר הבינלאומי. היום יום הגבר הבינלאומי. כל הכבוד שהזמנתם אותי לרגל היום הזה. עשיתי את זה בכוונה. זה עיתוי מדהים עם מוסי וליטל זרקה גם מילה, ורקחנו את המרקחת הנהדרת הזאת. תודה רבה לך, רונית דרור. תודה רבה. עובד סוציאלית וכולי. נגד אלימות. עכשיו אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואחר כך אנחנו נדבר פה על הביטקוין, ואולי נצליח להוציא מריקלין כמה ביטקוין יש לו. אל תפספסו את זה, וחוזרים. למה את פותחת את זה? למה לדבר על זה? למה? בשקט בשקט, כאשר הכלכלה נמצאת בקשיים והמניות מתנדדות והנדלן לא ברור לאן הוא הולך, הביטקוין, כן, אותו מטבע קריפטו, מטפס ועולה. ערב טוב לגיא אמרוני. נעים מאוד, ארמוני. הביטקוין מכפיל את עצמו, מכפיל את עצמו בשנה. כמה הוא שווה עכשיו? עכשיו הוא באזור ה-18,000 כבר. היום אנחנו כבר חזרנו לשיאים שהיינו בהם כמעט ב-2017. האם זה בגלל שפייפל הודיעה שהיא תאפשר סוג של שימוש
במטבע או בגלל המצב והקורונה? אני חושב שזה הרבה סיבות שמתכנסות ביחד, אחת מהן זה ההודעה גם של פייפל, גם המשבר הכלכלי, סיבות נוספות כמו שדויצ'ה בנק או סיטי בנק או הרבה גופים מוסדיים אחרים בעצם מתחילים להבין ולהכיר. זה מושך אחריו, זה טכנולוגיית הבלוקצ'יין כמובן, זה מושך אחריו את כל המטבעות הדיגיטליים האחרים? כרגע בינתיים לא, כרגע ביטקוין נמצא באמת בתנופה אדירה, המטבעות האחרים מחכים, נראה מה הם. אני באמת חייבת לשאול אותך, כי ריקלין היה מחסידי הביטקוין עוד לפני שאנשים שמעו על זה, הוא הלך במסדרונות ערוץ 20, הוא ביטקוינר מפורסם, הוא ידוע. אני ב-2013-2014 כתבתי מאמר, אני עדיין חושב אגב שביטקוין הוא התקווה של המשהו, סליחה. לדעתי הוא כבר יכול לקנות את הבורג' חליפה עם כל הביטקוין שהוא קנה אז בזמנו, נוציא ממנו כתובות. אני רוצה לשאול אותך, גיא, אם אתה מאמין שהוא עוד יעלה או שהוא כבר הגיע לתקרה? תראי, ביטקוין הוא תנודתי מהיום שהוא הגיע לעולם, הוא תנודתי כל הזמן, הוא עולה ויורד, אבל בטווח ארוך הניתוח הפונדמנטלי של ביטקוין לא השתנה. העליות והירידות שלו בטווח הקצר הן פחות רלוונטיות. בטווח הארוך אנחנו רואים את המערכות הכלכליות באמת הולכות ומשתמשות, ומשתמשות בו, וגם הולכות ונשחקות. תגיד, מתי מפסיקים לקרות? מתי נגמרת החציבה והביטקוין האחרון יוצא? 2140, באזור 2140 יהיה באמת סיום הקריאה, ומהנקודה הזאת בעצם נסתמך על עמלות, אבל יש לנו עוד זמן. מה באמת מיסוי, רגולציה, לאן זה הולך? היום הרשויות מסביב לעולם, כל הרשויות באמת הרימו את הכפפה, נכנסו לתוך התחום, הן מבינות הרבה יותר, גם הרשויות בארץ למדו את הנושא הזה, ובאמת יש הרבה עבודה שנעשית גם מבחינה תשתיתית של התעשייה וגם מבחינה של הרשויות. אתה ממליץ לאנשים לקנות עכשיו? אני קודם כל ממליץ לאנשים ללמוד. אני חושב שמי שהיום לא לומד ולא מכיר את התחום הזה בצורה טובה, שקודם כל ילמד. כמה בסיטי בשל תל אביב, או בכלל אנשים פה משתמשים במעבר של ביטקוינים בתשלום, והם עוקפים פה בעצם את כל המערכת שאנחנו מכירים? השימוש היומיומי כרגע בביטקוין הוא לא שימוש מאוד גדול, נכון, זה משהו שיקח איתו, זה משהו שיקח זמן, גם מבחינה תודעתית של הציבור, וגם מבחינה של, אוקיי, יש לי פה גם אירועי מס, יש לי פה כל מיני דברים שצריך לקחת בחשבון כשאני משתמש בביטקוין, וצריך גם לדעת ולהכיר איך עושים את זה נכון. לליטל יש כמה ביטקוינים, אתה ממליץ לי למכור? אני צריכה אגב שהוא יפתע, אני צריכה שתפתח לי את האפליקציה, אני בטלפון חדש. אמרו, תודה רבה לך. תודה לך. חבל שאלנו. אחרי השידור נברר כמה ביטקוין יש לי. אבל בוא נעשה חילוף. תודה רבה לך, כי הרב עדי אלפנד צריך להיכנס. ריקלין, אתה מכרת את כל הביטקוין או שהשארת קצת? אני לא מדבר על ביטקוינים. תן לנו משהו. השארת משהו? מי אמר שיש לי ביטקוין בכלל? אנחנו יודעים שיש לך ביטקוין, שימון. אני לא מדבר על זה. ערב טוב לרב עדי אלפנד. ערב טוב, מה שלומכם? יפה מאוד. אתה רוצה להקריא את הדבר תורה מהפלאפון? לא, רק אני. אוקיי, פרשת תולדות. נכון. ספר בראשית. נכון. חיי יצחק. מה קורה בפרשה? קודם כל, כל פרשה קורה הרבה דברים, אבל נתמקד בפסוק הראשון. כתוב אלה תולדות. בדיוק, אלה תולדות בעצם של יצחק בן אברהם, ואז כתוב, אחרי זה מיד אברהם הוליד את יצחק. מה אתה אומר? למה זה כתוב? אז מיד מיד. אני אתן לך את התרגום שלי, אל תכנסו צופים. היה עניין של ספק בהיריון של שרה. יפה, זה רע של הפסוק. באמת לא ידעתי. כתוב, זה מה שכתוב שם. אז לכן הוא הוליד אותו והוא הבן שלו, חברים. אין ספקות, כי הרי שרה בעצמה פיקפקה ביכולת. לא רק פיקפקה, גם כל ליצני הדור אמרו, תשמע, היא הייתה הרבה שנים אברהם, פתאום היא הגיעה לבית של אבי מלך, יצאה משם, פתאום היא נכנסה להיריון, כנראה שהילד הזה הגיע מהבית של אבי מלך. זה רש"י על הפסוק, מה שאתה אמרת בדיוק. באמת לא ידעתי, אוקיי. ברוך השם, אז כיוונת לדעת גדולים. בדיוק. זה הכל בגלל שליטל נותנת לי השראה. בטוח, בהחלט. העוצמה הרוחנית שלה. אז ככה, אז שנה אקדמית. יפה, ריקלין, יפה. אז בעצם, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא עשה נס. שהפנים של יצחק יהיו כמו הפנים של אברהם. שכל מי שרואה את יצחק, הוא אומר לעצמו, זה, הוא נראה בדיוק דומה לאברהם. עכשיו, השאלה היא למה זה נס, הרי המון פעמים הבן דומה לאבא שלו. מה כל כך מיוחד שפתאום יצחק דומה לאבא שלו? אלא יצחק ואברהם הם יצקו בעצם שתי אסכולות. אברהם הוא היה איש של חסד, איש של נתינה, מכניס אורחים, היה לו אשל, כולם באים אצלו לאכול, לשתות, מרגישים בבית. יצחק היה הפוך, יצחק האיש של גבורה. פעם סתמו לו את הבארות, הוא הולך עושה מלחמה. זאת אומרת, הם יצגו שתי אסכולות בחיים. זה לא רק זה, נדמה לי שביצחק יש תיקון. גם אברהם וגם יעקב יש להם מספר נשים.
נכון, אוקיי. אוקיי? ונדמה לי, אני סתם, אני תוך כדי שאתה מדברים. ויצחק, ויצחק, לא, יצחק הוא מאוד סולידי. נכון, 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 זה באמת יש לו תיקון מסוים, ולא רק זה, הכוונה היא שהם כל אחד משלימים אחד את השני. זאת אומרת, אדם יכול להגיד לעצמו, תשמע, אני איש על חסד, אני רק אברהם. אני נותן, אני נותן, בבית אני נותן, עם האישה אני נותן, עם הילדים אני נותן. אבל אנחנו רואים, כמו בחינוך הילדים למשל, שאם אדם הוא רק מפנק את הילד שלו, רק נותן אברהם, את הקו של החסד, אז הילד לא יגדל אף פעם לעמוד בעצמו, להכין בעצמו את האוכל ולסעודות לעשות את הכביסה. אבל כשאדם יודע לעשות את הגבורה הזאת, האם יודעת לתת טיפה את הספייס לילד ולתת לו לפרוח בעצמו את הגבורה, אז בעצם הוא גודל להיות בן אדם שיש לו בלנס בחיים. ובעצם הפרשה באה ללמד אותנו שאדם צריך לדעת תמיד לא להתמקד בפוקוס רק בקו אחד. כי יש לנו נטייה לכולנו להגיד, שמע, אני כזאתי, אני כזה, אני נולדתי כזה, אני לא יכול להשתנות. באה הפרשה ואומרת, תשמע, אברהם ויצחק הם הכי, הם הכי שונים בעולם, אבל מה? הם תולדות אחד של השני. וכל אחד משלים את השני. את מי הרבי הזקן אהב הכי הרבה מהאבות? את מי? את מי, מי, את מי? את הרבי הזקן, את מי הוא אהב מהאבות? אדמור הזקן, את מי הוא הכי אהב? כן. כנראה שאת האדמור הזקן. למה? את, סליחה, את אברהם אבינו. הם עולים מה שמוצאים החבד. ישר, ישר, הוא הפך, אני הפכתי. כנראה שאהב את אברהם, למה את אברהם? כי כתוב על אברהם שהוא היה הראשון. הוא בעצם התחיל את כל העניין הזה של גילוי אלוקות בעולם. הוא זה שפתח את בית חב"ד הראשון. כתוב שהאשל זה רשת... אתה בעצם ממשיכו, סליחה, האשל זה רשת תיבות. האשל זה רשת תיבות, אוהלה של לובביץ'. ככה כתוב. ככה הרבי אמר. עשית למוסי, תאסוף לבוא. אני נזכר בכל מיני אמירות על חב"ד, אבל מכיוון שסבא שלי היה חבדניק, אני אוהב את חב"ד, מאוד. גם אנחנו אוהבים אותך. חב"ד זה באמת משהו מיוחד. ואתה עושה פה, אתה ממשיך בעצם, אחרי כל כך הרבה דורות, אתה ממשיך את מה שאברהם עשה. פה אתה שליח חב"ד בתל אביב. נכון, אני אחד מהשליחים של חב"ד בתל אביב, אני עובד עם צעירים וסטודנטים בדיוק במרכז, יש כאן ברוך השם הרבה שיעורים ואתם מכירים, ובעזרה שם תבוא גם. לומדים פה בעל השם רביעי, אני לא יודע אם השיעור קיים, אבל אנחנו צריכים לסיים, הרב עדי אלפר. תודה רבה לכם, תודה רבה, שבת שלום, שבת שלום לכולם. תודה רבה לך, שמעון ריקלין, הקצינה מהקריה האקדמית, לי פחות, האמת שהיה מדהים. ועכשיו אנחנו אומרים ערב טוב לסיפור המרכזי. ערב טוב חברים. אהלן אהלן, הזכרתם לי, הרמתם לי תולדות, זו הפרשה שלי, ואלה תולדות אברהם, יצחק בן אברהם. תשמע, אתה תסדר לי ריקלין לידך שם במניין מתחת לבית, שאני אעלה לוי, כי אין לי השנה, אתה יודע, זה לא אותו דבר. בוא, אז עלינו תבוא, תביא, ויאללה, עצו ותביאו את הסיפור שלכם. שבת שלום לצופים ולכם. אוהבים אתכם.